שלום. ספרי לי על... בת 35. ההבנה מוגבלת. שירן יש לה תסמונת דאון. היא עובדת בגן. עצמאית לחלוטין. אימצנו אותו שהיה בן 2, ואז יש לו פיגור שכלי, התפתחותי בגלל ההזנחה. איך ומתי קיבלתם את ההחלטה להעביר אותה לדיור בקהילה? יעל אמרה לנו, אני גם רוצה לגור בדירה, ואני גם רוצה שיהיו לי חברות. כי ידענו שפה יש מסגרת יותר תומכת. לתת לה את העצמאות. זו הייתה המשכיות הטבעית לשירן. מה היו החששות שלכם? החששות הכי גדולים זה הסביבה. מהאנשים לא נורמליים, כאילו, כי היא מבחינתי הנורמלית. בת שנמצאת בממלכה שלה בבית, ומקבלת את הכל, ופתאום נמצאת קצת רחוק. מה יקרה אם היא לא תסתדר עם הבנות? בעיקר עתיד. שפה, הכל בשבילי, הכל היה סימן שאלה. למה דווקא הקים ירושלים? יש לו איזה סוג של מסגרת שנותן קצת יותר שקט למשפחות. הרגשנו את זה. פתאום יכולתי לשבת ככה בכיסא ולהרגיש, יש פה משהו שהוא שונה. קים זה עמותת משפחות. זאת אומרת, זה לא אנשים שבאים לעבודה, הולכים הביתה וזהו, אלא אנחנו כמשפחות, אנחנו באים להיות שותפים בתפיסה של הקים ירושלים, שהדיירים הם במוקד, שלא מוותרים עליהם, גם כשיש קשיים וגם כשיש בעיות רפואיות, זה הבית שלו, ופה הוא יישאר ואנחנו צריכים לתת לו את כל התנאים כדי שיהיה לו טוב במקום שלו. יש מה שנקרא תחושות בטן, אם להישאר או ללכת. זה המקום שאפשר להישאר בו. מה השינויים שאתם רואים בסיוון מאז שנכנסה לדיור בקהילה? הרבה שינויים. היא מדברת, היא מספרת, היא משתפת. יש לו המון פעילויות, דווקא כמעט לפעמים אין לו זמן פנוי כדי להיפגש איתנו. התבגרות. ביטחון עצמי. השאירו את האישיות שלו. היא מאוד עצמאית, היא יודעת לנהל לעצמה לוז. מה התקוות שלך לעתיד של אלסיו? הייתי רוצה שהוא ימשיך ככה, ימשיך לקבל את התמיכה מהקים ירושלים. זוגיות. היא תתבגר בטוב, היא תזדקן בטוב, שלא יימאס לה ולא יהיה לה כבד מדי. סיוון יהיה לה את הדירה משלה עם חבר, וכמובן בתיווכה של הקים, בתוך מסגרת הקים. שהוא ימשיך לגור תמיד בדירת מרים עם הידידים שלו. אנחנו לבד פה, אנחנו עשינו עלייה רק בגלל ציונות. המשפחה שלנו זה הקים ירושלים ודירת מרים, בשביל אלסיו.